תראו, יש מדינה, יש תופעות מושחתות ויש אנשים מושחתים בכל מדינה וחברה. ותמיד זה ככה. ואלא מה? שהם בשוליים. מתי מדינה הופכת להיות מושחתת? מתי חברה הופכת להיות מושחתת? כשהמערכת שהיא אמונה על הצדק, אמונה על הדין, היא האלוהים שהאזרחים מגיעים כדי לקבל את יומם בבית המשפט, לקבל את הצדק, שמה מתגלה שחיתות. והקו הזה, אני מוכרח לומר, למרות זעקות השבר כאן לא כל כך הפתיע אותי, כלומר הפרסומים האלה לא כל כך הפתיע אותי, כי אנחנו, התופעה הזאת שבתוך המערכת יש סחר מחר, אני זוכר את עצמי, אדוני יושב ראש, מגיע למשרד המשפטים 3 שנים, מפאת כבודו אני לא אמר את שמו, 3 שנים לפני שמונה אחד המשנים המכהנים היום ליועץ המשפטי לממשלה, אמר לי בכיר במשרד המשפטים, חבר הכנסת הלוי, לא חושב הייתי עשרה, לא, הייתי חבר כנסת, אמר לי, קח פתק, תרשום מי ימונה, בעוד 3 שנים, עוד לא הייתה ועדת האיתור בכלל, שתבחר את האיש, והוא ידע לומר מי ימונה, ואכן כך קרה, היום הוא יושב על כיסאו, הוא גם הסביר לי למה ואיך זה עובד. אז אני לא כל כך הופתעתי, אני רק חושב שאנחנו כמערכת, העובדה והתביעה פה, בניגוד למה שאמר חבר הכנסת קריב, התביעה של חבר הכנסת סעדה, מהאנשים שאמונים, ואנחנו שומעים אותם צועקים מדי פעם, הנה הזדעקת עכשיו השופט שפיצר על מתמחים, שאולי פעם היו כן בנים של שופטים וכדומה, באירועים מהסוג הזה, ולא רק באירועים האלו, העובדה שפתאום כל המערכת של המערכת המשפטית הרחבה, הייעוץ המשפטי לממשלה, כמו שנאמר כאן, כולם פתאום עושים איזה רילוקיישן למנזר השתקנים, כולם שותקים. ולא שאנחנו לא מכירים אותם, הרי אנחנו מכירים אותם לאורך שנים. הם צווחים על כל פיפס של ניגוד עניינים ועל כל חצי חמגשית. ופתאום כולם שותקים, ואני אומר לך על מקרים חמורים.